מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, האנשים להם חיכינו בהגשת איריס לונדון זולטי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אנשים להם חיכינו, הגיעו כבר לכאן, קרן אור מתוך ענן, מראה שבא הזמן, כמו פרחי הבא, על פני שדות שלפים, יודעים כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים. הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה, בנחת מכינים עוד מקום לאהבה. חיבור נבנה מרגע של כנות, ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות. אנשים חולמים, בוראים אפשרויות, מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות. כמו גשמים רבים באים נאספים, ברור להם ולנו יקרו דברים טובים. אחר צהריים טובים, שיר יפה, אה? ועוד לא השמעתי את כולו, אני אשלח לך אחר כך. אז כן, יום רביעי, השעה 5, אנחנו ברדיו החברתי הראשון, בתוכנית האנשים להם חיכינו, תוכנית שמפגישה אתכם עם אנשים שחולמים ועושים למען החברה בישראל. ונמצאת איתי היום, אני באמת בהתרגשות גדולה, נמצאת איתי היום מלי דנינו, שהיא מנכלית של עמותת ניצן. עכשיו, התארחו פה הרבה אנשים, הרבה עמותות, אבל עמותת ניצן זה באמת עמותה, ככה established, כזו אגודת ניצן, שהיא באמת המון שנים ו... פריסה ארצית, ומטפלת בהמון המון ילדים והורים, אנחנו נדבר על זה במהלך השנה, השעה הקרובה, וגם השנה הקרובה. ואני באמת מתרגשת שאת פה, ומודה לך שבאת, ומחכה כבר לשמוע ממך על כל הפעילות שנעשית. אני אשים שיר שאני בחרתי, שבעיניי, שככה שהתכווננתי אלייך, אמרתי, זה שיר שאני ככה חושבת שמדבר על הילדים שלכם, שככה... קשה להם קצת בבית ספר, קשה להם להתרכז, קשה להם לקלוט את כל מה שנאמר, וצריכים עזרה בשביל להצליח ולהיות אנשים בוגרים ומצליחים בחיים. וזה שיר של נעמי שמר, ששר משה בקר, שאת שניהם אני מאוד אוהבת. ובואי נשמע, בסדר? בטח. בראשון לספטמבר. בראשון לספטמבר 1960 הולך לבית ספר ילד, צם בצבע תכלת, משאיר מאחור את כל החיים היפים. בראשון לספטמבר 1960 פתאום המורה שואלת, מה יש על הלוח ילד? והוא לא קורא, לא זוכר, לא מבין. אצלו שתיים ועוד שתיים הם שלוש, פרפרים צבעוניים בראש, החולצה לוחצת לו על הצוואר, אל תגיד אין דבר, יש דבר. הראשון לספטמבר הוא כבר 7:20, והוא מתחפר בקרים שלו, מציץ בגניבה בהורים שלו, רואה בפניהם ענני דאגה. הראשון לספטמבר יום שונה מאחרים, כולם
דם כבר בתוך הכיתה שלו, רק הוא עוד עמוק במיטה שלו, לא ער, לא שקט, לא חולם, לא נרגע. אצלו שתיים ועוד שתיים הם שלוש, פרפרים צבעוניים בראש, החולצה לוחצת לו על הצוואר, אל תגיד אין דבר, יש דבר. יש שיר אחד עצוב שאני זוכר מזמן, עוד מלפני החופש, עוד מסוף הגן. חמש שנים חלפו על מיכאל או על דן, אולי תגידו מה כל כך שמח כאן. בראשון לספטמבר אי שם בשנות השמונים, שוב הולך לבית ספר ילד, חולצה בצבע תכלת, נראה כמו כולם אבל אחר. ומחוץ לגדר מראש ערמת השנים, ממש מאותו השעה, מביט בו האיש מפעם, כאילו אומר זה עובר, זה עובר. אצלו שתיים ועוד שתיים הם שלוש, פרפרים צבעוניים בראש, החולצה לוחצת לו על הצבא, אל תגיד אין דבר, יש דבר. יש שיר אחד עצוב שאני זוכר מזמן, עוד מלפני החופש, עוד מסוף הגן. חמש שנים חלפו על מיכאל או על דן, אולי תגידו מה כל כך שמח כאן. אתם שרים אותו בהתכוונות כזאת, שמתחשק לצעוק, שמתחשק לבעוט. חכו שנה שנתיים, תנו לנשום, תנו לחיות, מה בוער? ומה כבר מחכה לי שם מעבר לגדר? איזה שיר, כל מילה, וואו, כל מילה. וואו, כל מילה, ואני... זה היה הקדמה לשיחה אני שלנו. אני פשוט לא מבינה איך לא שמעתי את השיר הזה אף פעם, עד שהגעתי לכאן. טוב, אני פשוט חובבת משה בקר ונעמי שבר ביחד, אז אני שמעתי את זה, את הדיסק שלו הרבה הרבה הרבה, וזה באמת שיר שהרבה הזדהיתי איתו גם, את יודעת, את יושבת בכיתה, ואת חולמת, ואת לא תמיד יודעת מה כתוב על הלוח, ו... הייתי ילדה כזאת, קצת, אורלי. קצת, קצת, כן? השתדלתי, כי הייתי ילדה טובה, אבל יש, יש כן? שם איזה הפרעות קשב, כן, כן, שמלוות אותי עד היום. בגלל זה את כל כך מוכשרת. כן, זה, כן, זה הולך ביחד. זה הסימן. יאני, לגמרי, זה הסימן. עכשיו קיבלתי גושפנקה. כן. טוב, מה לי? אני חושבת שהשיר הזה, אני, כן. אני לא יכולה לא להתייחס אליו, פשוט כן. יש בו את הכל. זה השיר שבעצם מדבר על 1960. וגם הבן דורי. ליקויי למידה, כן. כן, עדיין לא מבינים, כן, יש את השיר הזה של חמש שנים עברו על דן, עברו בריקודים, כן, וכל כן. הדברים, ובעצם מגיעים לבית ספר. שמח. ובעצם שמח, אבל לא, לגמרי לא שמח, ושתיים ועוד שתיים הם שלוש, וכל הקטע הזה של לקויות למידה, והפרפרים בראש, 1960 עוד לא מדברים על הפרעת קשב, אבל בשיר הזה יש... הפרעת קשב, יש פרפרים בראש, ויש גם בעיות בביסות חושי, כי הכל לוחץ והכל מפריע, וזה פשוט מדהים, וגם אני לא רוצה ללכת לבית ספר, אני מעדיף להישאר מתחת לפוך, כן, להישאר במיטה, בספטמבר זה עדיין חם, ולא להגיע לבית ספר, כי מה שמח שם? זאת אומרת, זה לא מקום נעים וקשה, וממרחק הזמן עומד שם האבא, ואנחנו יודעים גם שלקות למידה והפרעת קשב עוברים בתורשה, ולכן יש הסתברות מאוד גבוהה שגם לילד של אותו אבא ייוולד ילד שיהיו לו בעיות דומות.
וזה פשוט... יש גם את כל הדאגה הזאת של ההורים, שהוא רואה בפנים שלהם את הדאגה, שגם על זה את מתעסקת בזה הרבה. ויש גם, אני אדבר, בטח יצא לנו גם לדבר על ההורים, אבל הרבה פעמים ההורים רואים את ההשתקפות שלהם אצל הילדים שלהם. לא תמיד, ב-1960 הילדים עוד לא היו מאובחנים, וזה מה שקורה יותר מאוחר, שההורים מגיעים עם הילדים, ובעצם שומעים מהם הקשיים של הילדים, ואחרי האבחון, בעצם... מבינים שגם הם היו פעם ילדים כאלה. לגמרי. והשיר הזה ככה, כאילו, בשביל להסביר להורים, להסביר לאנשי מקצוע, לתת להם איזשהו פתיח, מה זה הדבר הזה, צריך לתת להם לשמוע את השיר הזה. מקסים. אפשרת לי להשמיע אותו. מקסים, מקסים, מקסים. אז מלי, בואי נתחיל מההתחלה. קודם כל, למי שלא מכיר אותך, ואת אישיותך המלבבת הזאת, ספרי קצת על עצמך, באופן אישי. אז אני אספר קודם כל שאני כבר באגודת ניצן, כבר למעלה מ-15 שנה. וואו. זה פרק זמן מאוד מאוד ארוך. מאוד. ואני לא מאמינה שאני אומרת שאני כל כך הרבה שנים שם, ואני עוד כל כולי מלאה בכל כך הרבה התלהבות, וכל כך הרבה רעיונות, וכל כך הרבה דברים שאנחנו מפתחים היום באגודת ניצן, ו... איך אמרה לי היום אחת המתנדבות שלנו, יושבת ראש של אחד הסניפים, שניצן במקום אחר, אחר לגמרי ממה שהוא היה פעם. אז אני מאוד מאוד שמחה. הגעת לשם מאיפה? מה הרקע שלך? אני הגעתי ממשרד החינוך. אני בעצם הקמתי את האגף לקויות למידה בשירות הפסיכולוגי יוצי. מה למדת? מה המקצוע שלך? אז אני הגעתי בעצם, מה למדתי? אז לא, כאילו מה הרקע קצת שאני מבין? מה הרקע? אז ברקע שלי למדתי מדעי התנהגות תואר ראשון, בעיקר פסיכולוגיה, ובעצם הייתי יועצת חינוכית 10 שנים במערכות החינוך, ומדריכה ומנחה, ובעצם אחרי שלמדתי הנדסת תעשייה וניהול במשך 7 שנים באוניברסיטת בן גוריון, ככה, out of the blue, הגעתי לאיזשהו רעיון לנהל בית ספר קטן לתלמידים מהחינוך המיוחד, תיכון. באתי לשנה, התאהבתי, ונשארתי 8 שנים בבית הספר. זה תמיד הכי מעניין אותי, איך זה קורה? אבל לפעמים זה פשוט קורה במקרה. כנראה שאי אפשר לברוח מהייעוד. כנראה. ולא הצלחתי לברוח מהייעוד שלי, וכנראה שהחינוך, ויכול להיות שבאמת ההליכה המדויקת יותר לתלמידים, עם לקויות למידה, עם הפרעת קשב, עם צרכים מיוחדים, זה כנראה המקום שדיבר אליי בעיקר, ושם גם חיפשתי את האתגרים, כמנהלת בית ספר, פיתחתי תוכנית ליזמות לפני כל כך הרבה שנים. שעוד לא ידעו להגיד יזמות. שעוד לא ידעו להגיד יזמות, אבל אני באתי אחרי שלמדתי הנדסת תעשייה וניהול, וחשבתי על התלמידים שלי, שהם יסיימו את הלימודים ולא יכלו להמשיך ללמוד. גם באותם שנים לא היו אפשרויות ללימודים, לימודי המשך. ואמרתי, מה יהיה עליהם? הם ישבו על הברזלים ולא ימצאו גם עבודה. אז, והם כל כך מוכשרים, אני כל כך מאמינה בהם. הם יכולים להיות יזמים. הייתי שם, ביליתי שם 8 שנים, ובעצם ההצלחה שלי עם תלמידים, עם ליקויי למידה, הביא אותי למשרד החינוך. מאוד ביקשו שאני אגיע. באותם שנים התייחסו לתלמידים עם ליקויי למידה כמה שנקרא hot potatoes. המערכת לא ידעה איך להתמודד, ובעצם לא היה אפילו חוזר מנכ״ל שמסדיר את הזכויות שלהם, את ההתאמות שלהם, את כל מה שתלמידים כאלה כיום מקבלים במערכת. בעצם משרד החינוך התייחס יותר לתלמידים עם קשיי למידה. אני מגיעה בזכות ההצלחה הזאת שלי עם תלמידים עם ליקויי למידה, או מפני שהייתי מספיק נאיבית להגיע למשרד החינוך ולחשוב שאני אשנה שם עולמות, אבל אני באתי לשנות עולמות. אני הבנתי את הפוטנציאל שיש בתלמידים האלה, וחשבתי שלא יכול להיות שהתלמידים האלה לא יקבלו את ההזדמנות השווה, כמו כפי שמגיע לשאר התלמידים. אלמנטרי. כי הם מסוגלים להגיע למחוזות אחרים לגמרי. אני חושבת שזו תקופה שלא הייתה מספיק מודעות באמת לפוטנציאל שתמון בתלמידים האלה,
וכמה התאמות יכולות לעזור להם, גם בדרכי הלמידה, גם בדרכי ההיבחנות, כמה זה יכול לעזור להם כדי שהם יוכלו למצות את הפוטנציאל שלהם. ממש. ויוכלו לתרום לחברה, ואני חושבת עם, עם האנרגיה הזאת, ועם האמונה, הרצון, עם האמונה הזאת, כן. אני, עוד לפני שהבינו מה אני עושה, אני כבר שעטתי לעבר חוזר מנכ״ל ראשון שיצא, והפך הפך את הקערה על פיה, על זה אפשר לדבר ככה במפגש שלם, אבל אני לא נעשה את זה פה. ובעצם ומשם את מגיעה לניצן. משם אני מגיעה לניצן, ואני מגיעה לניצן. ניצן זה אחד הארגונים שאני בקשר איתו, ארגוני ההורים. אני כמובן במסגרת התפקיד שלי, הייתי מפקחת ארצית על לקויות למידה, הייתי בקשר עם כל הגורמים, עם האוניברסיטאות, עם המכללות, עם גופים שונים בארץ, עם עמותות שונות. לא, לא, אגדת ניצן, אולי זאת הזדמנות ככה להגיד. אז איך הוקמה? מי שעומדת, מי שיושבת ראש העמותה שלנו כבר למעלה מ-30 שנה, זאת אופרה אלול, שהיא אישה יוצאת דופן, גם נושאת בתפקיד מייסדת של המרכז האקדמי פרס, ואישה רבת פעלים, והיא בעצם עומדת מאחורי הארגון הזה. כל השנים? לאורך של למעלה מ-30 שנה. וואו. בעבר היו אחרים שהיו בעמותה, כמו טוב הסגול וכמו אחרים שהיו שנים קודם. העמותה בעצם הוקמה לפני 55 שנה. וואו. הילד הזה, 1960, בעצם זה הילד הזה בבית הספר אין דבר כזה. לא יודעים מה אין, זה. אין חיה כזאת. אין חיה כזאת. ואם יש קשיים כאלה, אז הילדים האלה מוצאים את עצמם עם ילדים אחרים, עם בעיות אחרות, לפעמים עם פיגור, לפעמים בעיות התנהגות, לפעמים גם חושבים שהוא ילד עצלן שלא רוצה ללמוד כי הוא הרי כל כך חכם, אז אם הוא לא מכין שיעורים, ואם הוא לא מעתיק מהלוח, סימן שהוא מתעצל. פשוט מתעצל. ואלה הילדים שב-1960 בעצם בזכותם אגודת ניצן הוקמה, כי באו הורים והחליטו לעשות מעשה. ההורים יזמו את זה. וההורים יזמו, הם בדירה, בתל אביב, בפרץ חיות, שם התחיל כל הסיפור, והם מתחילים. הם בעצם ראו שיש פה עניין, זה לא שמצלנים, ולא ש... נכון. שיש פה איזה עניין שדורש טיפול. נכון. זה מתפתח בעולם, בארצות הברית זה מתפתח באותם שנים בדיוק, וגם שם, כמו בארץ, מי שקם ועושה מעשה זה הורים. הורים הם אלה שבעצם הם האקטיביסטים בעניין הזה, הם אלה שבעצם באים אל בתי הספר ונותנים הרצאות למורים, ובעצם לא מסתפקים בזה, כי בשלב מסוים באגודת ניצן מפתחים לא רק מתודות איך ללמד את הילדים לקרוא, הילדים האלה שהאותיות רצות להם, כן. ולא מצליחים, ואגודת ניצן מפתחת כלי אבחון שמשמשים עד היום את משרד החינוך מדהים. בארץ. לא קם גוף אחר ונוסף, ועכשיו אנחנו מעורבים עם אותו אבחון שפיתחה אגודת ניצן, אנחנו מרחיבים את הנורמות לחטיבת ביניים, כי בעצם, כמובן, עם גורמים אחרים שהם שותפים לעניין, אבל בעצם אין מי שלוקח את העניין הזה ומפתח כלים. באגודת ניצן מפתחים את הכלים, מפתחים מתודות, ובעצם עם הנו-האו הזה מתחילים לעזור לילדים. ואז מגיעים ילדים מכל הארץ, מגיעים לתל אביב, כי מגיעים לטיפול פה בתל אביב, להורה מתקנת, לעזרה. וכאן בעצם נכנס רבין ופרויקט הדגל, כי גם לנו יש סיפור ככה עם יצחק רבין, והיה איזשהו אירוע מאוד גדול, אירוע הדגל. מגיעים ראשי ערים מכל הארץ, וכולם אומרים, גם אני רוצה ניצן. וככה קמים להם סניפי ניצן בארץ, יחד עם הרשויות, עם ראשי ערים. כיום יש לנו 40 סניפים, מאלת. 40 סניפים. 40 סניפים. מדהים. כן. לכמה ילדים אתם נותנים שירות היום? אנחנו מטפלים באלפי ילדים בשנה. כמובן שיש הרבה ילדים שמגיעים רק לאבחון, אבל הרבה מגיעים להוראה מתקנת, לאסטרטגיות של למידה, לטיפול, וגם ההורים שלהם שמגיעים להדרכה, שמגיעים לאימון הורים, שמגיעים לקבוצות ההורים שלנו. אני חושבת שזה באמת מהפכה, מה שעשיתם. זאת אומרת, זה מהפכה גם בתודעתית,
היום זה משהו מקובל, יודעים נכון. על הדבר הזה, וגם מבחינת היכולת באמת לתקן את, נכון. את הלקויות האלה, ולתת להם מענה, ולאפשר לילדים האלה ללמוד, כמו כולם. לגמרי, לגמרי. זה ממש... אנחנו אומרים שבעצם הילדים האלה, פעם דיברנו על אחד מ-10, היום אולי יש יותר, אבל הם צריכים ניצן כדי לפרוח. ברגע שעוזרים להם להתגבר, על הקושי הזה, בקריאה, בכתיבה, ולא יוצרים מצב שבו הם מבחינה רגשית כבר לא מאמינים בעצמם ולא חושבים שהם מוצלחים, השמיים הם הגבול. לגמרי. נשמע את השיר של ניצן? כן. בזמן טוב? כן, לגמרי. Okay. ניצן, אתה מחייך לעברי ניצן, אתה מחייך וליבי שוב ממריא. ניצן, אתה תלמידי ומורי ניצן, אחוז בידי חברי. ראשית הפרח הבטחת הפרי, אתה מאחד שברי ניצן, אני לעולם לא אפר את נדרי. ניצן, אתה תלמידי ומורי ניצן, אחוז בידי חברי. ראשית הפרח מחייך לעברי ניצן, אתה מחייך וליבי שוב ממריא. ניצן, עיניך שרות את שירי ניצן, אחוז בידי חברי. ראשית הפרח שרות את שירי, מוכן להקשיב ולבוא לעזרי. ניצן, ניצן. אתה מחייך לעברי ניצן, אתה מחייך וליבי שוב ממריא. וואו, איזה שיר יפה, זה מילים של אהוד מנור. ולחן של דוד האור, עם הקהלת מורן, נכון? נכון. בואי תתקרבי למיקרופון. זה שיר שנכתב לכבוד איזה חגיגות או משהו מיוחד? זה שיר שנכתב לפני קרוב ל-30 שנה, אני חושבת, ושר אותו דוד האור בבית הנשיא, בשעתו. ויום אחד ככה קיבלתי הצעה, אני חושבת שההצעה באה מדוד דאור, או מאשתו, מאופרה, אשתו של אהוד מנור, וההצעה הייתה
להשתמש בשיר. לקחת את השיר ולחדש אותו. עכשיו, זה פשוט, זה נפל בעיתוי כל כך מוצלח. היינו לקראת חגיגות החמישים לניצן. וואו. ואת יודעת... איזה מדהים זה לחגוג חמישים לארגון. זה באמת לא מובן מאליו. כן. נכון. איזו דרך, כן. נכון. ואת יודעת, בעמותה לא משיקים אירועים כאלה נוצצים וגרנדיוזיים. ומנכ"לית העמותה גם צריכה להפיק את האירוע, אבל היא צריכה להפיק את האירוע בצניעות. ואיך עושים את זה? אז, קודם כל פשוט, וכמובן שדוד אור אמר, אני עושה את הכל בהתנדבות וללא תמורה ובשמחה רבה. ולאחר מכן הצלחנו גם לגייס את מקהלת מורן, וביחד איתם לשיר את השיר, והשיר פשוט מקסים. ממש. פשוט מדבר, מדבר את ניצן, מספר את הסיפור של ניצן, שבא לעזרי, ובעצם זה השיר שכשתתקשרו לניצן, זה השיר שמתנגן ברקע, היה אירוע מקסים, ולקראת האירוע הזה חשבנו שגם הגיע הזמן לא רק לחדש את השיר של... לחדש משהו בניצן עם השיר של ניצן, אלא גם לחדש את הסיכה שיש לניצן. והסיכה של ניצן, מי שמכיר את הלוגו שלנו, זה פרח כזה, מופיע כן, פה מאחורי. זה מופיע, אז כן. אפשר לראות את זה. ובעצם חשבתי, מי יכול לעצב לנו את סיכת החמישים? חשבתי שמיכל נגרין, היא האדם. כיוון גבוה. כן, כן. והגעתי אליה, והיה מפגש מאוד מיוחד עם אישה מאוד מיוחדת, שכשדיברתי על ניצן, היא ידעה בדיוק על מה אני מדברת. אתה רואה הרבה יודעים. כן, היא ידעה בדיוק על מה אני מדברת, והכירה את זה גם בך. קצת חלק מהדברים שאנחנו מתמודדים איתם, הכירה גם מהחוויה האישית, והיא ישר אמרה, כן, אבל אני אעשה את זה עם הילדים של ניצן. והסיכה הזאת, קודם כל הבאתי לך אותה כמתנה. וואו. ותראי איך שהסיכה הזאת... וואו. הסיכה ידיים הזאת... ידיים כאלה שאוחזות את הפרח. וואי, בדיוק. מקסים. אני לא יודעת אם אפשר לראות, אבל... כן, זה הידיים שאוחזות את הפרח. מקסים. ובעצם אלה, ניצן, זה הידיים שעוטפות את הילד, שבזכות ניצן יכול לפרוח. עכשיו, היצירה הזאת... מקסים. היא בעצם... פרי יצירות של הילדים, לפחות שתי ילדות, זה היה משהו מאוד מאוד דומה, היא לקחה שתי עבודות, ומזה בעצם עיצבה את סיכת ניצן. אנחנו ביקשנו מהילדים, אנחנו עושים תחרות בכל הארץ, ושאלנו את הילדים, ביקשנו מהם לכתוב וגם לצייר, מה זה ניצן בשבילי? אז אחד הילדים למשל אמר שבזכות ניצן, ניצן זה כמו סוס, שהוא יכול לדהור בזכות ניצן. ולילדים היו מטאפורות פשוט מדהימות. לעוף, לדהור. לעוף, כן. לדהור, לפרוח. כל הדברים היפים האלה באמת, וזה באמת חוויה מאוד מאוד מיוחדת. חשוב באמת לספר, אני חושבת שדיברנו גם קודם, לא כולם יודעים, שניצן גם מטפלת בצעירים, עם לקויות למידה מורכבות, עם קשיי הסתגלות ותפקוד. זה חדש או שזה לא, כל השנים? לא, זה כל השנים, זה לפחות, זה למעלה מ-30 שנה, כי בעצם אותם ילדים שעבורם... יש הבדל בין לקויות למידה לצרכים מיוחדים ממש. כן, אנחנו צריכים להבין, אנחנו צריכים להבין שזה ספקטרום. זאת אומרת, לקויות למידה, ADHD, אנחנו יודעים שלמשל, יש יותר ילדים מכוננים שיש להם ADHD. יש גם הרבה מאוד ילדים עם לקויות למידה שהם מכוננים. זאת אומרת, לקות הלמידה היא ספקטרום מאוד רחב. הצעירים שלנו הם צעירים שבגרו, חלק מהם היו בסניפים שלנו כילדים, ואותם ילדים שהיו קשיים והייתה מורכבות רבה יותר, ולקות הלמידה לא הייתה רק בקריאה ובכתיבה, היא הייתה בתחומי חיים שונים, היא הייתה בהתמצאות במרחב, היא הייתה למשל, כל הנושא של הבנה מתמטית, הבנה בסיסית מאוד של הדעת, כמות ומספר ולשייך ולדעת איך להתמודד עם כסף ולדעת איך להגיע ממקום למקום,
או בעיקר איך להסתדר מבחינה חברתית, איך להבין מסרים חברתיים ואיך לחיות בכל המגוון הזה של כל המגוון הזה שבעצם זאת לקות למידה ודורשת עזרה שבעצם עם קשיים בהסתגלות ובתפקוד, עם דגש על התפקוד, כי יש פה בעיה בתפקוד, אלה אותם צעירים שמוכרים על ידי ביטוח לאומי, ומוכרים על ידי משרד הרווחה. ואתם לוקחים עליהם חסות. כן, הם אותם צעירים שבעצם מגיעים אלינו למכון ניצן אונים. יש לנו מכון בכפר סבא. הם מגיעים לשם, ובעצם במשך שנתיים הם לומדים כישורי חיים. הם בעצם לומדים כישורי חיים. מה, באים פעם בשבוע, פעם בשבוע? לא, זה בתנאי פנימייה. זה תנאי פנימייה. הם נמצאים לפחות, כיום, פעם זה היה שנתיים, היום זה גם שנה ראשונה, זה ממש ממש בתנאי פנימייה. לומדים גם מיומנויות בסיסיות, וקצת קריאה וקצת כתיבה, אבל בעיקר כישורי חיים. וכל אחד למשהו זקוק. וכל אחד למשהו זקוק. מכינים אותם לעולם העבודה. הם משתלבים בעולם העבודה למעלה מ-90% משולבים בשוק החופשי. אין לזה אח ורע במדינת ישראל. כן, הצלחות. ובעולם. כן, מי שהקימה את המכון הזה, זאת רחל רגב, שהיא גם כיום מנהלת את מכון ניצנונים. ובעצם מהמכון הם יוצאים לקהילה. ובקהילה אנחנו שוכרים עבורם דירות, הם חיים בדירות, בקהילה. הם יוצאים לעבודה, כמוני כמוך, יש להם את חיי הפנאי שלהם, יש להם את החוגים בקהילה, הם הולכים לחדר הכושר, הם נוסעים לחול פעם או פעמיים בשנה. יש להם חיים משוגעים. וזו הזדמנות ככה באמת לספר על החבר'ה האלה שלנו. יש לנו מערכי דיור לאגודת ניצן בחמישה מקומות בארץ, בחיפה, בתל אביב, ברחובות, בכפר סבא ובמודיעין. ויש לנו למעלה מ-500 צעירים כאלה, חלק מהם כבר לא כל כך צעירים, כבר נושקים ל-50, והם חיים מאושרים ומלאים, ואלה הם האנשים שבעצם מדברים בעד עצמם, יודעים... אמרתי שעכשיו חזרת מניו יורק, מהאום, שהיית בכנס שעסק בנושא הזה. נכון. נכון, שדיברו שמה שהם צריכים לדבר בעד עצמם. נכון, אז אני הייתי... לייצג את עצמם. אנחנו, אגודת ניצן מועמדת לקבל מעמד של יועץ לאום, בזכות עבודה שעשינו גם בארץ וגם בחול. על הנושא הזה. לאו דווקא לנושא הזה. בחול אנחנו בעצם מלמדים את השיטה שפיתחתי בניצן, את שיטת ה-ECC, האימון הרגשי קוגניטיבי. אנחנו, את פשוט לוקחת אותי למחוזות חדשים. למחוז אחר. יש כל כך הרבה, בסדר. למחוז אחר. יש לנו עוד זמן בינתיים. אז יש לנו, אז אנחנו בעצם בספטמבר מסיימים פרויקט של 3 שנים עם משרד החינוך בליטה. האיחוד האירופאי בעצם תמך במשך 3 שנים בהכשרה של 250 פסיכולוגים ויועצים שהוכשרו על ידי 20 פסיכולוגים ויועצים שאנחנו הכשרנו. זאת אומרת, מה שנקרא train the trainers. אז, והם במרכזים שלהם ובליטה, עובדים עם הורים בשיטת ה-ECC, השיטה שפיתחתי באגודת ניצן. הבאתי לך גם את הספר לשחרר באהבה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. וואו, כמה מתנות, אני אזמין אותך כל פעם, אוקיי. שזה העניין של הורים. שזה העניין של הורים, ובעצם ההצלחה הזאת בליטה הביאה אותנו גם ללטביה, ולאוניברסיטת ליפאיה, גם בליטה תרגמו את הספר שלי לליטאית, גם בלטביה ללטבית. לפני חצי שנה משרד החוץ שלח אותי לניגריה, גם ללמוד, גם ללמד, גם את ה, להביא את ה, את ה, את הבשורה, את הבשורה הזאת להורים. ובעצם קיבלנו ככה הצעה ממשרד החוץ להגיש מועמדות לקבל מעמד של יועצים לאום, ואני הגעתי בטרם קיבלנו את ה, את המעמד הזה. בהמלצה שלהם הוזמנתי לשם, להיות שם, להבין מה קורה שם באום. היו שם... מה לי, זה מאוד מרגש. היו שם ימים מרגשים ביותר. 800 נציגים מהרבה מאוד מדינות בעולם, שחלק מהם גם באים מתוך NGOs, החברה האזרחית, וגם מדינות.
וזה היה מרשים ביותר לראות את האנשים עצמם עם המוגבליות הקשות, אם זה מוגבליות פיזיות, ואם זה טורט, ואם זה נכי נפש, שהם בעצמם גם לקחו חלק בקונפרנס הזה שהיה באום. ואני חושבת שהמסר הזה שאנשים עם מוגבליות לא רוצים שמישהו אחר ידבר בעדם, הם רוצים לדבר בעד עצמם, כי רק הם יודעים באמת מה הם מרגישים, מה הם מרגישים ומה הם צריכים, ושאף אחד לא יגיד להם מה הם צריכים. ואני חושבת שזה מה שהוביל גם את אגודת ניצן לאורך כל השנים, להאמין בבוגרים ולתת להם את העצמאות, והם משולבים, כמו שסיפרתי, בשוק החופשי, בכל הארגונים העסקיים שהמוכרים במדינת ישראל, והם עובדים נהדרים, הם עובדים מצטיינים, הם עושים עבודה נהדרת, אבל אנחנו לא רק מסתפקים בחלק הזה של ההשתלבות שלהם בעבודה. לכל אחד מהם יש את היכולות שלו, ויש את הפוטנציאל שלו, ויש את הייחודיות שלו, וכל אחד יש לו את היכולת לפרוח במקומות האלה. מדהים. ואחת הדוגמאות זה אופיר נוריאל. אופיר נוריאל. ואופיר נוריאל... תכף נשמע אותו. נשמע אותו שהוא ממערך הדיור שלנו בניצן עונים. הוא... אלם חמודות. אלם חמודות. שעובד בחברת החשמל ומצליח מאוד. ואני חושבת שכל מה שאני אגיד יכול לקלקל. פשוט להקשיב למילים של השיר שהוא כתב. השיר, הוא כתב את השיר, ויש לנו מקהלה גם בניצנונים, והמקהלה שר את השיר, הלחין את השיר רני גולן, המעבד המוזיקלי, והם שרו את השיר. הלהקה הזאת, המקהלה הזאת, מופיעה מעת לעת בכל מיני אירועים. השיר הזה הוא העוצמתי ביותר. אז בואו נשמע אותו. בואו נשמע? כן. חסר, הוא נקרא. חסר. חסר. חסר לי ויטמין, סוג של ברזל, כדי להיות ראוי. זה לא איזשהו שריר שאפשר לפתח, זה יותר כמו ראייה, או שיש לך או שאין. למרות שאצלי זהו פגם מולד, בתור צפרדע. לא יכול לצאת עם נסיכות. חסר, צר, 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 חסר לי ויטמין, סוג של ברזל, כדי להיות ראוי. חסר לו ויטמין, סוג של ברזל, כדי להיות ראוי. זה לא איזה שהוא שריר שאפשר לפתח. וואו, וואו. זה יותר כמו ראייה, או שיש לך או שאין. של ברזל כדי להיות ראוי. זה לא איזה שהוא שיר שאפשר לפתח. וואו וואו. זה יותר כמו ראייה, או שיש לך או שאין. למרות שאצלי זהו פגם מולד, למרות שאצלו זהו פגם מולד, בתור צפרדע לא יכול לצאת עם נסיכות. לא יכול, לא יכול. וואו, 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 וואו. זה שהוא שריר שאפשר לפתח. וואו, וואו. זה יותר כמו ראייה, או שיש לך או שאין. לא יכול לצאת עם נסיכות. שוב, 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 שוב.
ויטמין. מספרת לי פה עליו, על אופיר, כאלה דברים מדהימים שאני מתרגשת לשמוע שהוא מנחה סדנאות, כתיבת שירה. אז קודם כל, הוא הוציא ספר שירים, ומי שמאוד עזרה לו זה אגי משול. וואו, באמת. והוא עכשיו בדרך להוציא ספר שני, אבל הוא מעביר סדנאות לכתיבה יוצרת ולכתיבה לחבר'ה שלנו במערך הדיור. פשוט מדהים. איך הוא מעביר את זה הלאה. ממש. את הדבר הזה. ממש מדהים. נדבר קצת על ההורים. בעצם זה תחום העניין המרכזי שלך באופן אישי, נכון? כן, מאוד. רק להגיד שזה גם, זאת עמותת הורים. שהתחילה מההורים, כמו שדיברנו. אחד הדברים שמאוד הפתיעו אותי כשהגעתי לאגודה, ושמעתי מה עושים, אני למדתי מה עושים בסניפים, ומה עושים במטה, ואיך מכשירים את המורים, ואז שאלתי, ומה אתם עושים עם ההורים? אמרו לי, מה זאת אומרת? ההורים, הם מגיעים אלינו אחרי האבחון, ואנחנו יושבים איתם ומסבירים להם מה לעשות, ואנחנו מדריכים אותם, ואנחנו מסבירים להם מה לבקש מבית ספר, ואיזה עזרה נוספת הילד זקוק. אבל אני שאלתי בעצם, איך אתם תומכים בהורים? האם אתם עושים משהו לעזור להם? זה לא פשוט להיות ילד, להיות הורה לילד עם לקות למידה, עם הפרעת קשב, זה לא פשוט. אומנם זאת הלקות השקופה שלא רואים אותה, אבל הרבה פעמים ההתמודדות היא מאוד מאוד לא פשוטה. הרבה פעמים יגידו, אבל מה, זה לא נורא, זה רק לקות למידה. זה יגדל, זה יעבור, זה ישתפר, זה ישתנה. למי שמכיר את הדברים האלה לעומק, יודע כמה זה יכול, כמה זה יכול להיות קשה. ובעצם אני חושבת שאחד הדברים שאמרתי לעצמי כשהגעתי לאגודת ניצן, אז לא חשבתי שאני אשאר כל כך הרבה שנים. אמרתי לעצמי, מה אני הולכת להשאיר אחריי באגודת ניצן? וחשבתי שלאורך השנים שהייתי גם מנהלת בית ספר ויועצת, ואחר כך הרבה מאוד במשרד החינוך, מצאתי את עצמי תמיד מלווה הורים, מלווה אותם ותומכת בהם ומייעצת להם. וחשבתי שיש לי כל כך הרבה ידע, אני לא יכולה לשמור אותו לעצמי. אני צריכה לכתוב ספר להורים. והתחלתי לכתוב ספר להורים. אמרתי, אני חייבת להסביר להם את כל המורה נבוכים הזה, את כל חוזרי המנכ״ל, איך בכלל מסתדרים בתוך כל הדבר הזה שקוראים לו בית ספר, ואיך מסנגרים ומה. ובשלב מסוים הבנתי שהספר הזה הוא לא נכון להורים. כי כמו שדיברנו בתחילת השידור, חלק מההורים בעצמם יש להם לקויות למידה. ומי יושב ויקרא איזשהו ספר שמדריך את ההורים, שדורש מהם עוד שיעורי בית לעשות, חוץ משיעורי הבית שהם עושים לילדים. נכון, לא חשבתי על זה. ובעצם מהרגע הזה שהבנתי שזאת לא הדרך. שזאת לא הדרך, אני חושבת שזה היה מנקודת מפנה, שבעצם באתי ואמרתי, מה שאני רוצה, אני רוצה לחבק את ההורים. אני רוצה לחבק אותם, אני רוצה לתמוך בהם, אני רוצה לקחת אותם יד ביד. ובשביל לקחת אותם יד ביד, אני קודם כל רוצה להבין מה זה אומר להיות הורה לילד עם לקות למידה. מה זה אומר? מה זה אומר מבחינת החוויה ההורית? מה זה אומר מבחינת ההתמודדות? מה ההורה הזה מרגיש? מה עובר עליו? כי היה ברור לי שאם אני לא אתמוך קודם כל בהורה, אין שום סיכוי שהוא יתמוך בילד. אחת המטאפורות שאני בדרך כלל משתמשת בהן, גם עם אנשי מקצוע בהרצאות שלי, שאני מסבירה איך זה יכול להיות. באים הורים, אומרים, יש לנו בעיה עם הילד הזה. יש לנו עוד כמה ילדים, עם כולם הכל בסדר, רק עם הילד הזה. זאת אומרת, אנחנו הורים טובים. איך להסביר להם שהם צריכים לעבור את התהליך? כי בשיטה שפיתחתי, כן, בסדר. ההורה עובר את התהליך. איך להסביר להם את זה? ומצאתי שאני, הדרך הטובה להסביר להם, זה לא בא ולהגיד להם שהם צריכים מסריכת חמצן. כן, כמו מסריכת החמצן במטוס, קודם כל הם צריכים לשים להם, ורק אחר כך לטפל בילד. והרבה פעמים פשוט לבוא ולומר להם שבעיקר כשהם הגיעו אלינו לניצן, וכשהגיעו אלינו לניצן וניצן הייתה התחנה האחרונה, אחרי שהם היו בכל כך הרבה מקומות, והגיעו מאוד מאוד שבורים מכל מה שקורה, אמרתם, יש לנו את הדרך לעזור לכם, אבל הדרך הזאת דורשת גם מכם. דורשת
מכם, כן, אנחנו מטפלים בילד, אבל דורשת מכם לעבור איזושהי, לעבור איזושהי דרך, והדרך הזאת תיתן תוצאות חיוביות גם לילד שלכם וגם לכם. בתחילת הדרך היה מאוד קשה לשכנע. לא, אני יודעת שמאוד קשה לשכנע. היום אנחנו כבר בתוכנית הזאת למעלה מעשור, יש לנו כמה מחקרים מדעיים ופרסומים מדעיים, שבעזרת השיטה אנחנו משיגים תוצאות חיוביות לא רק להורים, אלא בהתמודדות שלהם עם הרגשות השליליים כלפי הילד ובמערכות היחסים שמשתפות ביניהם לבין הילדים. אני בטוחה שזה עובד. המחקר האחרון שלנו עם אוניברסיטת תל אביב, עם פרופסור מיכל אליגון, אנחנו מוצאים שינויים בהתנהגות אצל הילדים אחרי 3 חודשים אחרי שההורים עברו את אותו אימון באגודת ניצן. איך זה, מה כולל האימון? האימון כולל 12 מפגשים פרטניים, עם הורה אחד או עם שני הורים, עם שני בני הזוג, אחת לשבוע של 1.5 שעות, עם מאמנת שהוכשרה לעבוד בשיטת ה-ECC, שבעצם עובדת על 3 רבדים, על רגשות, על מחשבות ועל התנהגות, ובעצם לוקחת את ההורה לסוג של מסע, שבמסע הזה הוא בעצם לומד להכיר את עצמו, את הרגשות שלו, מבין מה בדיוק קשה לו עם הילד, איפה הקושי שלו עם הילד, לומד מה מנהל אותו, איזה ערכים מנהלים אותו, למה הוא אומר כן ולמה הוא אומר לא כשהוא דורש את מה שהוא דורש מהילד שלו. איפה הכוחות שלו, אותו הורה שכבר כל כך מיואש, שלפעמים חושב שכבר אין לו יכולות ואין לו כוחות, לומד מה הכוחות שלו, ועד כמה הכוחות האלה הם כוחות באמת, כשמדובר בילד שלו. כי אותה אימא, זה אפרופו הספר, לשחרר באהבה, זאת האימא הראשונה שהגיעה אלינו לאימון, זאת אימא שמגיעה לקבוצת הורים, ובקבוצה הזאת אני נותנת הדרכה להורים, ואני מדברת על כל הדברים החשובים האלה, ובסוף המפגש היא פשוט מרימה את האצבע, והיא אומרת לי, תשמעי, את דיברת, זה היה מדהים כל מה שאמרת, באמת, כל הכבוד, אבל בואי תגידי לי, מה אני עושה מחר בבוקר עם הבת שלי? יש לי ילדה בת 15, לא רוצה עם ADHD, לא רוצה ללכת לבית ספר, תגידי לי, מה לעשות? האמת היא, טוב שהיא שאלה בסוף המפגש. היום אני כבר בהרבה יותר ביטחון אומרת, אני לא יודעת, כי באימון אנחנו אומרים, אני לא יודע, ובעצם עוזרים להורה לנסות. לדעת, כן. כי ההורה הוא זה שצריך לדעת, לא אנחנו צריכים לדעת, ואני מבקשת ממנה לחכות, והיא האימא הראשונה שבעצם מתחילה את האימון בניצן, על פי השיטה שפיתחתי. והסיפור הוא פשוט, הוא סיפור מדהים, כי מגיעה אימא מאוד משכילה, קצינה בחירה בצבא, מאוד מוצלחת, עם ילדה, עם יכולות מאוד גבוהות, והילדה לא רוצה ללכת לבית ספר, והסיפור הוא הרבה יותר קשה מזה שהיא לא רוצה ללכת לבית ספר, כי בעצם המצב הוא כל כך קשה בבית, במערכות היחסים, שבעצם היא אומרת, זה או היא בבית או אני בבית. וואו. הגענו למצב הזה, תעזרי לי, אני איתך, מה שתגידי. ואותה אימא שכותבת את הפרק האחרון של הספר אחרי 8 שנים, אבל, ומה קורה אחרי 8 שנים, אבל מה קורה אחרי 3 חודשים? כי אותה אימא שעוברת את התהליך הזה, מצליחה לעבור מדפוס של נוקשות, ומדפוס של האשמה. האשמה, והדברים צריכים להיות my way, למקום שבו היא בעצם משחררת באהבה את הבת שלה. היא עושה את זה מתוך איזושהי הבנה, בתוך כדי התהליך, שזה הדבר שבעצם מניב איזשהם תוצאות חיוביות. היא מבינה תוך כדי התהליך שבעצם להתנגד לזה שהיא עובדת בבית קפה או הולכת לצופים במקום ללמוד, זו טעות. כי שם היא באה לידי ביטוי. ובעצם מעבירה, בזה שהיא משחררת את הילדה, היא בעצם מעבירה לה את כל האחריות. ואותה ילדה חוזרת ללימודים, מסיימת הבגרות, לומדת. האפי אנד הוא שזה לא נגמר בסיפור שחילצנו את הילדה מהמקום הקשה שהיא הייתה, אבל היא אומרת, אני קיבלתי את החיים שלי בחזרה. ללכת לשחות
ולחשוב שאני יכולה לחיות אחרת. אז זהו, ואני לא אעשה לך ספוילר, תקראי את הספר. אני אקרא, אני כבר ממש מסוקרנת. הפרק האחרון הוא אחרי 8 שנים, והסיפור הוא סיפור מדהים, כי... אבל זה סיפור של אמא אחת מתוך 500 אמאות ויותר שעברו את התהליך, שכל אחת זה סיפור, סיפור בפני עצמו. והיום יש לכם מרכזים כאלה בכל הארץ, נכון? אז יש לנו, תודה שאת מזכירה לי. כן. היום הייתי באחד המרכזים האלה שלנו בראשון. אז זו תוכנית שרצה בכל הארץ, יש לנו מאמנים, יש לנו נבחרת של, וואו, של מאמנות. אתם מכשירים מאמנים. אנחנו מכשירים. לשיטה הזאת. אנחנו מכשירים לשיטה הזאת. עכשיו קיבלנו פנייה מה-JCC בלונג איילנד, להכשיר שם אנשי מקצוע. אז אנחנו מכשירים, אבל בלי קשר להורים האלה, של ההורים, של הילדים, שבעצם מגיעים לסניפים שלנו, יש לנו מרכזים להורים. זה מתקשר קצת במידה מסוימת, לאותה אוכלוסייה שבעצם זקוקה לי יותר. זה הורים שיש להם קשיים בתפקוד ההורי, וזקוקים לאיזושהי מעטפת מותאמת, מעצימה, מעשירה. וזה קשור לילד עם לקויות למידה או באופן כללי? לא, המרכזים האלה הוקמו... בעצם התרחבתם. הם יוזמה של טובה סגול, הם הוקמו בהשראה שלה, יש מרכזי הורים וילדים, אבל המרכזים הרגילים לא מותאמים לאמאות שיש להם קשיים בתפקוד ההורי. הן אם מדובר בהנמכה קוגניטיבית, והן אם מדובר באוכלוסיית רווחה. יש לנו היום גם אוכלוסיית רווחה. אותם אמאות שבעצם טיפת חלב גם מפנה אלינו, הקהילה מפנה אלינו. המרכזים האלה הם מרכזים ש... נבנתה בהם מתודה מאוד מכבדת את ההורים. מבוססת על השיטה הזאת. השיטה הזאת היא קשורה להורים. התוכנית במרכזים, תוכנית שנבנתה בעזרת ועדת היגוי, עם אנשי מקצוע ופרופסורים, ומי שהיום היא המנהלת של כל המרכזים האלה, זאת רויטל גנץ, שעושה עבודה לאילה ולאילה, ופותחת מרכזים אחד אחרי השני בערים נוספות בארץ. יש מתודולוגיה, נבנתה מתודולוגיה, ובמתודולוגיה הזאת יש הרבה מאוד העצמה, יש הרבה מאוד טיפול, יש הרבה מאוד תוכניות של העשרה. זה הרבה פעמים אמהות ומשפחות שזה פעם ראשונה שהם ראו הצגה בהבימה. או זה פעם ראשונה שהם יהיו במוזיאון המדע. ויש הרבה מאוד פעילויות שבעצם מעודדות ומעשירות את אותן משפחות שהן לא מסומנות כמשפחות רווחה שמקבלות איזושהי עזרה של עובדת סוציאלית כזאת או אחרת. הן מקבלות מרכז שהוא מאובזר בצורה המדהימה ביותר, ושיש בו את כל האפשרויות להתפתחות ולצמיחה, אם זה על ידי טיפול באומנות, ואם זה על ידי בישול, ואם זה על ידי כל דבר אחר. זה פשוט מתודולוגיה שלמה שאני מציעה... לבוא לבקר. לבוא לבקר ולשמוע, וזה באמת משהו שאפשר לספר עליו הרבה, ו... מלי, אז השעון נגדנו, מתקתק, וזה עבר כל כך מהר, כי באמת יש המון המון דברים שאתם עושים, זה ממש ארגון עצום, ועל כל זה את מנצחת כבר 15 שנה. יחד עם הוועד מנהל, ויחד עם היושבת ראש הרדימה שלנו. ברור, אי אפשר לעשות, ויחד עם הצוות, יש לנו צוות בניצן, ומנהלות, ומתנדבים. אי אפשר בלי הדבר הזה ללכת למקום הזה. אנחנו, כן, אני לא יודעת כמה זמן נשאר לנו. נשאר לנו כמה דקות. כבר כמעט כלום. אני גם רוצה לדבר איתך קצת על חלומות לעתיד. על מה את עוד חולמת שיקרה. אז ואחר כך נדבר על הרשת החברתית שאתם מקימים. נהדר, כי זה חלק, זה כמעט אותה שאלה. יופי, אז כיוונתי. כן, אז ספרי לנו. על מה את חולמת? מה את עוד רוצה שיקרה? תראי, אני ככה נורא נזהרת עם החלומות שלי, כי אני רוצה להגשים אותם, והחלום הזה של באמת לעבוד עם הורים ולתת להם את המענה, החלום הזה התגשם. את שלך כבר עשית. החלום הזה התגשם. אנחנו יוצאים מעבר לים למדינות נוספות, ואנחנו נהיה באום, ואנחנו ממשיכים פה בארץ באמת
בתוכנית הזאת. אני חושבת שאחד החלומות שלי היום זה מה שאנחנו מפתחים בניצן בשנתיים האחרונות. אנחנו לא עובדים רק על זה, יש עוד דברים אחרים. אנחנו לפני שנה וחצי התקבלנו לאקסלרטור של 8200, באנו עם איזשהו רעיון. הרעיון הזה עוד פעם מתבסס על אותה שיטה שפיתחתי להורים, ובעצם הרעיון הוא איך לעזור לילדים. איך לעזור לילדים בפן הרגשי, בעידן המסכים, בעידן שבו האינטראקציה הרבה פעמים היא ללא פנים, ה-faceless interaction, שהילדים יכולים לכתוב משהו בוואטסאפ, מבלי שהילד השני, מבלי שהם מבינים מה זה עושה לילד השני שמקבל את זה. מה שקורה ברשתות, אנחנו יודעים, הנידוי והחרם, וכל התופעות המאוד מאוד קשות, שהילדים שלנו חשופים הרבה יותר מאשר ילדים אחרים. אנחנו עשינו סקר בשנה האחרונה עם מכון סמית, ומצאנו שבאופן משמעותי, ילדים עם לקויות למידה ועם הפרעת קשב, הם חשופים יותר לניכור חברתי ולחרם, והם גם אלה, הם גם אלה ש, כשזה קורה, הם נמצאים הרבה יותר זמן בדבר הזה. ויש פה משהו שהוא בשורה גם למערכת החינוך וגם למורים, כי הרבה פעמים למורים אין כלים. אז לקחתי את מה שעבד עם ההורים, את שיטת ה-ECC, ואנחנו מפתחים אפליקציה. ובאפליקציה הזאת אנחנו בעצם רוצים לעודד אמפתיה של ילדים לילדים אחרים. האפליקציה הזאת נקראת BeFriend, להיות חבר, וכל החלום שלי עכשיו... היא כבר באוויר או שעוד אין? לא, היא עוד לא באוויר. אנחנו ממש בקרוב מאוד יוצאים עם התוכנית הזאת, מה שנקרא אופליין, כי יש איזה מחקר וקבוצות ילדים, ובעצם מתחילים לעבוד עם התוכנית. במקביל, אנחנו כבר עובדים על, על ה-UX ו-UI של האפליקציה הזאת, והדרך עוד ארוכה. אז אני, החלום שלי, שהאפליקציה הזאת, כן? תעשה את העולם קצת יותר תעשה נחמד. תעשה את העולם נחמד יותר, ותעזור לילדים שלנו, אבל גם לילדים, גם לילדים אחרים בכיתה, ושנצליח לעשות טוב בעולם. אין לי ספק שאת תצליחי, ובגדול. ולצערי אנחנו צריכים לסיים. אני לא מאמינה. אני תאמיני. והיה לי לעונג ולעניין רב לשמוע את כל מה שאת עושה. והייתי, אנחנו נשב אולי עוד אחר כך, כי יש עוד מלא דברים שאני רוצה לשאול אותך. ואנחנו נסיים עם שייקה לוי. ששאר על חברים, זה לכבוד האפליקציה. נכון. נכון? נכון. אז בואי נראה. בואי נשמע אותו. מלי, תודה רבה. בהמון הצלחה לך ולניצן. תודה רבה, שהזמנת אותי, ושאפשרת לי לשתף בכל כך הרבה דברים. הייתי בטוחה שלא יהיה מה להגיד. זה לעונג, ובאמת... נבהלתי שאמרת לי שזה שעה. אני ככה יושבת ומייחלת שהרבה אנשים שמעו אותך, ואני בטוחה שזה נגע להרבה הרבה אנשים, כי זו תופעה מאוד מאוד רחבה, הסיפור הזה. נכון. אז אתם עושים טוב. ואני יכולה להגיד משהו? כן. שבאמת, שאנשים ששומעים, ואלה ש... ואחרים, פשוט תפנות לניצן. תפנו לניצן, תתייעצו. אל תישארו עם הקושי הזה לבד. לא כדאי. יש באמת אנשי מקצוע 55 שנה. כן. עובדים. ויש אנשים שפשוט ישמחו לעזור. נהדר. להתראות. תודה. שייקה לוי. כל הלטיפות, האלבונות והמכות, נשאר לי רק אל תוך עצמי לברוח. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי את הטוב, את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב.